וביחס למה שנעשה בהמשך באיראן, יש לנו תוכנית סדורה עם הרבה הפתעות. לערער את המשטר, לאפשר שינוי. יש לנו עוד הרבה מטרות, ולא אפרט אותן כאן. אבל לפעילי משמרות המהפכה, אלה שרודים בעם האיראני ברחובות, אומר לכם רק זאת. גם אתם על הכוונת. מי שיניח את נשקו, לא יעונה לו כל רע. מי שלא יעשה זאת, דמו בראשו. ולעם האיראני אני אומר, אני מדבר איתכם ועבורכם כבר עשרות שנים. רגע האמת מתקרב, כי איננו מבקשים לחלק את איראן. אנחנו מבקשים לשחרר את איראן, לשחרר אותה מעול העריצות ולחיות עימה בשלום.